כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישר. על רגע שהרגשת משמעותית בזכות פעילותך בוועדת ותיקים במושב. אני רוצה לספר על תקופה, לא על רגע, תקופה של החודשים הראשונים של מלחמת 7 באוקטובר. זיהינו שהוותיקים, הקושי העיקרי שלהם זה שהיציאה מהשגרה, שבעצם הופסקו הפעילויות הרגילות, לא כל כך נוסעים לסידורים, כל היום יום השתבש. ופעלנו ביחד כדי להחזיר להם את השגרה שלהם. התחושה הייתה מאוד מאוד מרגשת ומשמעותית, והרגשנו שאנחנו באמת נותנות מענה לצורך האמיתי של הוותיקים. שני רגעים שהרגשתי את ההתרגשות בפעילות שלנו של ועדת ותיקים שמאוד השפיע עליי, זה אחד שעשינו ועדת ותיקים יחד עם ותיקות המושב, עם בני ובנות המצווה, עשינו כלניות מחמר לזכר הנרצחים ב7 לאוקטובר, מה שקרה בעוטף, והכלניות האלה מחמר מוצגות בכניסה למושב וכל אחד יכול לראות אותם. ודבר נוסף, עשינו מיצג של החטופים והחטופות מעזה, לשחרר אותם, ועשינו ציפורים שקלות ברשת, ומהרשת יוצאות לחופשי לכיוון החופש והדרור, וזאת התפילה שלנו שרצינו שתתגשם. אני ציונה מכפר ורבורג. הרגשתי משמעותית בוועדת ותיקים, שתי דוגמאות קטנות. באחד המפגשים החלטנו שאנחנו מתקשרים לוותיקים כדי לעודד אותם להגיע. אחת הוותיקות אמרה שהיא לא יכולה לבוא ושזה מסורבל לה ושהיא עייפה ושאין לה איך. אנחנו ככה דיברנו על ליבה ושכנענו אותה ואמרנו לה שאנחנו גם נביא אותה ונחזיר אותה, ואכן כך היה, היא הגיעה, וכאשר בגמר הפעילות, אחרי שהיא מאוד נהנתה והודתה, הצענו להחזיר אותה לביתה, היא אמרה לא תודה, אני הולכת לשתות קפה עם חברות שנכחו גם במפגש, ושמחנו והתרגשנו מאוד, ממצב שהיא בכלל לא רצתה לצאת מהבית, היא יצרה לעצמה עוד איזה סוג קטן של פעילות, זה מאוד ריגש אותנו ושימח אותנו. דבר נוסף שהרגשתי משמעותית, זה הציון שמאז שקיימת ועדת ותיקים בכפר ורבורג, בכל האירועים הגדולים, שזה שבועות ויום העצמאות, ואם זה הופעות בפורים, תמיד שומרים מקום של כבוד, עם שלטים מאירי עיניים לוותיקים, ושמור לוותיקים, ואנחנו מפרסמים את זה גם בקהילה, והם באים בגאווה עם כל הכבוד שמגיע להם, והם יושבים ראשונים, מי שמוצא לנכון, ועל כך אנחנו ממש, אני מאוד מודה ואנחנו מאוד שמחים על כך. אז תודה. ספרי על משהו משמעותי שקורה במושב בזכות הפעילות של ועדת ותיקים. אז אני רוצה לספר על משהו שיזמנו ועל איזה אירוע בעקבותיו. אנחנו יזמנו ביחד פרויקט שנקרא שכנות טובה, שמשמעותו להצמיד לכל מבוגר ותיק שמעוניין מישהו שיהיה חבר כזה, שיבוא פעם בשבוע, שבועיים, בתדירות קבועה, בדרך כלל בשעות קבועות, לשוחח עם הבן אדם, לארח לו לחברה, אולי לעשות איתו דברים, לראיין אותו. וציוותנו אנשים למבוגרים, היו כאלה שהתקשינו למצוא להם מסיבות שונות. במיוחד אני רוצה לספר על אישה מסוימת שהילדים שלה לא גרו בכפר, אישה מבוגרת מאוד בודדה, ולא הצלחנו לשדך לאף אחד. עד שמצאנו זוג שהתלהב לבוא אליה, והיה מגיע אליה כל יום שישי אחרי הצהריים. וגם שיתפו אותנו במה מתפתח ביניהם. והסתבר שלכבודם הייתה מתלבשת באופן חגיגי, והם היו גם מוציאים אותה. והם היו צמודים אליה בערך 1.5 שנה עד שהיא נפטרה. וזאת הייתה תקופה מקסימה מבחינתה, שמאוד רוממה את רוחה, ומילאה אותה בשמחה ובהתלהבות, היה לה מקום לספר סיפורי ילדות, שמסתבר שהיא ידעה לספר מאוד יפה, ופתאום מסתבר שיש לה חוש הומור, שאנשים פחות ידעו עליו. ואפילו כשנפטרה וחיפשנו מי יספיד אותה מהמושב, אז הבחורה שליוותה אותה, הספידה אותה בצורה מאוד מרגשת. וזה באמת הוכיח לנו שהפרויקט הזה יש לו משמעות, ויש לו מקום מאוד משמעותי בכל מה שאנחנו עושים בחיים פה של המבוגרים. המועדון בשבילנו זה סם החיים, שלא מדבר לוותיקים מה זה תורם. עצם העובדה שכל שבוע, לא משנה, חום אימים, גשם זלעפות, הם מגיעים. הם מגיעים על קלנועית, הם מגיעים עם הליכון, הם מגיעים בעצמם, הם מגיעים לפעמים עם מלווים.
זה. ואני רוצה להקריא לכם קטע שכתבה חברה ב-90, קצת יותר עכשיו, שכתבה את הדבר הבא. הדבר היחיד הנורמלי במדינה בימים אלה זה המפגש של ותיקי באר טוביה ביום שלישי. מה צריך יותר מזה? זה מה שעושה לי להיות רכזת במועדון הוותיקים. תודה. שמי אורית שדה ואני מקיבוץ חצור, הקיבוץ היחידי במועצה אזורית באר טוביה. הגעתי לפנסיה ומיד קפצו עליי ואמרו לי, את תרכזי את הוותיקים בחצור. אמרתי, וואי, תנו לי רגע לנשום, אבל אוקיי, התחלתי. חבר'ה, זאת הייתה התחלה קשה, הייתי צריכה למשוך אחד, לשכנע. אבל הייתה חברה אחת שאמרה לי, תגידי לי, מה זה? זה עסק פרטי שלך? מה קרה, את מרוויחה מזה משהו? אני אומרת, בטח שאני מרוויחה, המון חברים והמון כיף. ומאז יש לנו מועדון, יש לנו כל שבוע, אנחנו נפגשים להרצאות, לפעמים טובות ולפעמים מצוינות, וממש כיף לנו להיפגש. וכל פעם באים יותר אנשים, וזה נותן לי את הכיף להמשיך לעשות עוד דברים, ואני עושה עוד המון דברים, בכל הצבעים אני עושה את זה, בכל הכיף, ושרה וליצן רפואי, ואחרי צניחה חופשית, החלטתי שאפילו השמיים הם לא הגבול, ואני יכולה לעשות כל מה שבא לי, וככה זה גם עם החבורה שלנו בקיבוץ חצור. אני אתי קרני, ממושב שתולים, מתנדבת במועדון שתולים ואחראית על הגיל השלישי במועדון. אני כל כך שמחה לראות את הנשים בימי ראשון ושלישי שמגיעות למועדון, מאירות פנים, רוצות לעסוק בכל מיני פעילויות, מתנדבות, תורמות, אוהבות, והכי כיף שמבקשות הרצאות. אני מרגישה שהן ממש יוצאות מהקופסה מכל מה שהן עושות במושב שלנו. אני גאה בהן ואני אוהבת להיות חלק מהן. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל בדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש 1,000 אנשים ולכולם דעות, 1,000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החומות של הפחדים שלו, של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יאמרו ואם כדאי, הכוונה תהיה לך כיוון, האמונה תיתן לך אמון בדרך, וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום.